חלמיננקו עכשיו לקראת הקפיצה השנייה שלה. הנה היא יוצאת לדרך. בסדר, לא פסלה. וואו, קפיצה מצוינת. קפיצה מצוינת, אני חושב שהבטיחה לעצמה. 14.78, סי ישראלי, סי אישי, כל מה שאתה רוצה יש כאן. היום בשעה 3 בצהריים, האתלטיקה הישראלית עשתה קפיצה ענקית קדימה. לא סתם קפיצה, קפיצה משולשת, היסטורית. עברתי סי שלי ועשיתי סי ישראל, עשיתי מדליה ראשונה לנשים של ישראל, וזה ממש... ואני עושה כיף לאנשים ישראלים, כי הם מאמנים בי. אני מאוד אוהב אותה ומחכה לנחיתה, לתת לה חיבוק, נשיקות, ועדיין לא דיברתי איתה אפילו, אני רוצה לדבר איתה גם ולאחל לה... המון מזל טוב ושאני אוהב אותו מאוד. הדרך של חנה קניאזב אמיננקו לפודיום בבייג'ין וגם למרכז הקונצנזוס הישראלי דווקא התחילה בהיסוס. היא פסלה בניסיון הראשון ואז, באחד הרגעים החשובים בקריירה שלה, סיפקה את קפיצת חייה ומצאה את עצמה במקום הראשון. בקפיצה השנייה כשהיא נתנה בקפיצה הטובה שלה, אנחנו קפצנו לשמיים, אתה יודע, היינו שמחים מאוד, זה היה מרגש מאוד. עד עכשיו, אתה יודע, אנחנו לא... עדיין באטרף כולם מתקשרים ונותנים לי ככה פרגון מאוד חזק. חנה קפצה ממש ממש טוב. בכלל, בכל הימים האלה, גם המוקדמות, היא נראתה טובה, קלה, מהירה, חדה. היא ברגואן הקולומביאנית תפסה אחר כך את הפסגה, וחנה שמרה על המקום השני כשהיא בעיקר פוסלת ורואה איך יתר המתחרות לא מצליחות לעקוף אותה. בקפיצה השישית, כשמדליית הכסף כבר הייתה במרחק נגיעה, גם סנטימטר של מזל... בוודאי לא הזיק. 77, וואו, אחד המשארה הוא שני, בסנטימטר. וואי. מדהים. למרות שבניסיון האחרון היא לא הצליחה לשפר את התוצאה ולקחת את הזהב, קניאזב אמיננקו תחזור לקבלת פנים חמה בנתב"ג, כאתלטית הישראלית הראשונה עם מדליה. עד היום, רק אתלט ישראלי אחד עלה על הפודיום באליפות העולם, ואחר הצהריים, המספר הזה הוכפל. נפגשנו בווינגיט, היה מאוד רגוע, לא דיברנו על מדליה, זה פשוט מקצועני כמו שצריך לעשות. אתה צריך להגיע לעשות עבודה של חטוף. בעוד פחות משנה, עם שק של ציפיות על הכתפיים במשקל של מדליית כסף, קניאזב אמיננקו תנסה לעשות משהו שאפילו אברבוך, גדול האתלטים הישראלים בכל הזמנים, לא הצליח לעשות, לזכות במדליה אולימפית. כל ספורטאי, אני חושב שהמשחקים אולימפיים זה היום הכי גדול. כמובן, אם זה מקום ראשון, זה החלום, אני חושב, שהכי גדול שלה, אבל גם אם לא... עדיין זה הישג מאוד אדיר. אני מאוד שמחה שהיה דגל ישראל, 6 מיליארד אנשים וכולם רואים. דגל ישראל, זה ממש אני מאוד שמחה.